נו מה היה עידן? עוד פעם נרדמת? חיכיתי לך. נו מה אתה גנוב? גם לעבוד, אחי, רוצה לשחק קנדי קראש. נו אבל כל פעם אני חוזר מהעבודה ואתה נרדם, מה אתה גנוב? עוד פעם הקנדי קראש עידן. כן, נו, קנדי קראש, יאללה בוא נעשה את המשחק קנדי קראש. וכמה אתה רוצה לשחק בקנדי קראש? בחייאת עידן. לא יודע, אחי, מה... אוהב קנדי קראש. אתה יודע מה יקרה לך בסוף? בום. וואי, מתפוצצים לי. וואלה, ראיתי 5, אחי. מה? נו, כבר איזה שלב אתה? 105. תאמין לי עידן, והשטויות שלך כל פעם קנדי קראש, מה קנדי קראש. וואי, קיבלתי חיים! איזה כיף! חיים. יאללה. זה שלב אני... זהו, אתה מכור, אתה כל החיים שלך אתה משחק בקנדי קראש. עכשיו יש לי חיים. נכון? חיים. יש לי שתיים. זה פרטנר, חברים, שלח לי חיים. הנה, חיים. הנה, שולח לך חיים, גבר. מה, עם איזה צ'ייסר טוב? Sweet. זה מה שנקרא סוגת שוקריה. אמר לי את החיים אחר איזה. מה, נעשה איזה צ'ייסרון טוב? איזה צ'ייסר טוב. אבל... 5 בבוקר. קנדי קראש. מאיפה הבאת את האלכוהול? 5 בבוקר כבר. מסבתא. וכמה אתה? 28. מה 28? לחיים. זיין! יאללה קנדי קראש! קנדי קראש!